ידענו שגם לליאור אלמקייס יש יום הולדת היום בתאריך שלי. אבל אנחנו עבדנו יותר מדי קשה כל היום הולדת כדי לסיים באמצע הלילה. מחכות לאורחים עם לוח פעילות שהכנו ומיואשות ומרימות ידיים. זה ממש לא המסיבה שתכננו שתהיה. אף אחד לא הגיע. ופתאום הגיעה ליאור אלמקייס המוטציה, שכולם יודעים שאנחנו לא סובלות אחת את השנייה. והיא באה וצוחקת לעידה. וכאילו, אני לא יודעת אם היא צחקה לעידה או לעידי, אבל כאילו ראו שהיא נגד. היא לפחות מצליחה להביא רגע אחד בלי לחשוב עליה. על מי? על ליאור אלמקייס? איך ליאור אלמקייס? פן מזויף בשיער. לא יודעת, לעצים קרוב על הנעליים. ראיתי את ענבל במצוקה שלה ובאמת שהיה לי קושי להפסיק לחשוב על פאק כמה בא לי להיות במסיבה של ליאור אלמקייס.